מה נשמע לכולם? כמו שאתם שמים לב, אני מסרטון לסרטון ככה משנה את הזווית צילום. אני מנסה למצוא פינה שגם ישמעו אותי טוב וגם יראו אותי טוב, שיהיה לכולנו נוח. בסרטון היום אני רוצה לדבר על קצת אירובי, אבל ספציפית על סוג אירובי מאוד מסוים. אני הולך לדבר על האירובי שאני חושב שהוא הכי טוב, אישית בשבילי. וכשאני מגדיר אירובי הכי טוב, מבחינתי הבעיה העיקרית באירובי זה א', הרצון לעשות אותו, ב', הסיכוי שאני אצליח להתמיד בו. ויכול מאוד להיות ששחייה זה אירובי מצוין, או ריצה זה אירובי פגז, אבל מה הסיכוי שאני באמת מוצא את עצמי אחרי האימון, הולך ורץ עכשיו 20 דקות. גם אם ניסיתי את זה כמה פעמים, אני מאוד לא מתחבר לריצה. יצא לי קצת להתעסק עם הסקי כמה חודשים, וגם זה נמאס לי בשלב מסוים. וניסיתי לחפש את האירובי שהכי יתאים לי. עכשיו, אני חושב שמצאתי כזה, מצאתי משהו שעובד לי כבר שנתיים, ואני דבק בו, ואני עושה אותו כל הזמן, ורציתי לשתף אתכם למה וכמה אני עושה אותו. אז לגבי האירובי, זה החבר החמוד הזה, דילגית. אני לא יודע אם יצא לכם לקפוץ, אבל כשאני הייתי קטן, היינו בבית ספר מכריחים אותנו לקפוץ בדילגית, וזה היה איזה משהו שהיה בתור משחק. ועם הזמן כשגדלתי והתחלתי להתאמן, וכל הזמן אחרי האימון רציתי לעשות קצת אירובי, או בתקופות שאני בחיטוב, הייתי מוסיף אירובי כמעט כל יום, הייתי מוצא את עצמי מחפש מה לעשות, מה אני אצא עכשיו להליכה, אני אצא עכשיו לריצה, לא תמיד יש לך כוח, לא תמיד בא לך להתלבש ולצאת לבחוץ, או אחרי האימון, שאתה עושה אימון אינטנסיבי, לא תמיד יש לך כוח לעלות עכשיו עוד 25 דקות, ולעשות אפילו הליכה במכון אחרי האימון. אז מצאתי את הדילגית. עכשיו, לדילגית יש כמה יתרונות מאוד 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 גדולים. היתרון הראשון של דילגית זה שהוא זול. דילגית עולה 50 שקלים, 70 שקלים. הדילגית שלי ספציפית, זה דילגית כזאת שאתם יכולים לכוון אותה אפילו לפי הגובה שלכם. היא מאוד נוחה, היא אוניברסלית, היא כלילה. זה דילגית שאפשר לעשות איתה הרבה מאוד קפיצות בדקה. והנגישות של דבר כזה בתוך הבית שלכם, במקום הליכונים למיניהם שיצא לי לחפש קצת הליכונים, זה עולה לא זול, או כל מיני מכשירי קרוס, הדברים האלה עולים הרבה מאוד כסף. דילגית עולה 70 שקלים, נוח לאחסן אותה במגירה, ונסגר הסיפור. דבר שני, זה הביתיות של דילגית. כמובן שאני יכול לקחת את הדילגית לפארק, ולעשות שם איזשהו אימון, ולקפוץ בה, אבל הרבה פעמים אני מוצא את עצמי לפני המקלחת לדוגמה, או שחזרתי מהעבודה ואני עומד להיכנס להתקלח, או שסיימתי את האימון, חזרתי לבית, שנייה התאפסתי על עצמי, שתיתי איזה קפה, קצת מים, נרגעתי, ואז אני עושה את הדילגית שלי כאירובי, ואז אני ממשיך את היום. עצם זה שיש לכם כלי כל כך חזק, שיכול לשמש לכם כמקור אירובי, שעל הסגולות שלה אנחנו נדבר טיפה בהמשך, אבל הוא תמיד נמצא פה, מתחת ליד. אתם יכולים כל הזמן לשלוף את הדילגית, לעשות רבע שעה, 20 דקות, 10 דקות, ולהמשיך את היום שלכם, זה מאוד מאוד נוח. הדבר השלישי זה השריפת קלוריות. כמובן, כולנו עושים דילגית במובן מסוים, בין היתר, בעיקר, כדי לשרוף קלוריות. עכשיו, אני לא אהיה מהממציאים האלה שיגידו לכם שדילגית זה הדבר שהכי שורף קלוריות. לא, כנראה שריצת ספרינט, או ריצת מרתון, או שחייה אינטנסיבית, או דברים כאלה יהיו קצת יותר שורפים. אבל בדילגית בהחלט אפשר להגיע למספרים מאוד מאוד גבוהים של קלוריות לדקה. אני מדבר איתכם על מספרים של 15, 17, 20 קלוריות לדקה, שזה מספרים של ריצה מאוד אינטנסיבית. כמובן שגם הקפיצה שלכם תצטרך להיות אינטנסיבית, אבל בתור מתחילים, אתם לא תקפצו ככה, והשריפה הקלורית תהיה טיפה יותר מתונה. אבל מה שכן, היא עדיין תהיה די גבוהה. זאת אומרת, לכל דקת קפיצה בדילגית, גם אם הקפיצה שלכם היא לא אינטנסיבית מדי ואתם לוקחים מנוחות בין לבין, זה עדיין תהיה שריפת קלוריות יותר גבוהה מהליכה, וכנראה שהיא מאוד תתקרב לריצה קלה. ואם אתם מגיעים לאיזושהי רמה שאתם כבר מצליחים לקפוץ בדילגית באינטנסיביות, והלב רעה שלכם השתפרו, והתאומים שלכם כבר לא נתפסים, ואתם רואים שאתם על זה, ואתם מתקדמים באימונים האלה, ואגב, אחרי זה אני קצת אדבר על איך להתקדם באימוני דילגית,
אתם תראו שאתם יכולים להגיע למספרי קלוריות מאוד מאוד גבוהים, לזיעה, לשריפה, לעייפות, לרגליים שמרגישות שהן עבדו. לכל הדברים האלה אפשר להגיע ב10 דקות, רבע שעה, 20 דקות אימון של דלגית. ואם כבר נגעתי בנושא של סיבולת לב ריאה, אז דלגית היא מצוינת. בן אדם שלא רגיל לקפוץ בדלגית, ופתאום הוא לוקח דלגית, ואז הוא מתחיל לקפוץ, אתם תראו שתוך כמה דקות, 3-4 דקות רצוף, אתם מתחילים פשוט לא להבין מאיפה זה נפל עליכם, ואתם עייפים ברמות, ופתאום אתם מתנשפים, ואתם לא מבינים איך לא הצלחתם לקפוץ מעבר ל2-3 דקות. אז כמובן האימוני דלגית שאני עושה הם קצת שונים, אני לא פשוט קופץ בלי הפסקה עד שאני מתעייף. יש לזה איזושהי סכמת אימון, יש לזה תוכנית אימון משלה, כמו שיש תוכנית אימון לשרירים, וכמו שריצה עושים אינטרוולים, אז גם בדלגית אני עושה מעין אינטרוולים. אבל בכל אופן אתם תשימו לב שאתם מצליחים להשתפר בזה תוך כמה שבועות, ואתם מצליחים להתמיד בקפיצה, ואתם רואים שאימון אינטרוולים של 20 דקות בערך אחרי חודש, זה משהו שאתם מצליחים כבר לעשות אותו. ואז אנחנו נכנסים לפינה של זה משהו שאני יכול לעשות בבית, אני לא חייב להישאר אחרי האימון שלי ולעשות במכון כושר אירובי, אני יכול לעשות אותו מתי שבא לי, שבת, בלילה, חגים, מוקדם בבוקר, בצהריים, בין העבודה למשהו אחר, לפני מקלחת. והנושא שזה תמיד נמצא בבית, אני לא מחויב ללכת למקום כלשהו, אני מרגיש שקצת הפרזתי עם האוכל, אני מרגיש שבא לי לקפוץ, אני צריך לעשות את הכמות אירובי היומית שלי, לוקח את הדלגית, קופץ כמה שצריך, רבע שעה 20 דקות, נגמר. סגולה נוספת של הדלגית, וזה משהו שקצת פחות מדברים עליו, אבל קפיצה בדלגית עובדת חזק מאוד על התאומים. עכשיו, אף אחד כמובן בלי משקל ובלי איזה שהם אימונים פסיכיים לא הולך עכשיו לפתח את התאומים שלו ברמה לא נורמלית. אבל מה שכן, התאומים שלכם עם כמה שהם רגילים יום יום לשאת את המשקל גוף, כשאתם מתחילים לקפוץ עליהם, ויותר מזה כשאתם מתחילים קצת להתקדם באימוני דלגית, והקפיצות שלכם נהיות טיפה יותר אינטנסיביות, ואתם מתחילים לקפוץ קצת יותר מהר, אתם שמים לב שאתם לא נוחתים אפילו על כל הרגל, אלא אתם מקפצים על קצות האצבעות. וברגע שאתם מקפצים על קצות האצבעות, אימון כזה של קפיצה בדלגית, רבע שעה 20 דקות, התאומים שלכם מתחילים להישרף. עכשיו, חייב לציין שזה לא פגע לי באימוני תאומים בשום צורה. מצד שני, כן ראיתי שינוי בעיקר בסיבולת של התאומים, ובחוצצי שריר שלי. זאת אומרת שהתאומים שלי פתאום נהיו קצת יותר יפים, קצת יותר מסיביים, וזה משהו שקרה לי רק אחרי שהתחלתי לקפוץ בדלגית. כי לפני זה לדוגמה הייתי עושה קרוס, אז בקרוס הכף רגל שלכם היא כל הזמן ישרה, ואתם נעים בתנועה כזאת. כשאין לכם תזוזה בקרסול, התאומים לא עובדים. וגיליתי שדלגית עובדת בצורה מעולה על התאומים, והיא נותנת לי את הקצת אקסטרה הזה בשבוע לאימוני רגליים שלי. סגולה נוספת זה שבדלגית אפשר לקפוץ, כמו שאמרתי, מהבית, אבל לא רק מהבית, אלא אפשר לקפוץ מול הטלוויזיה. אני לדוגמה שם איזשהו סטופר בצד אחד, אני עומד מול הטלוויזיה, שם לעצמי איזשהו יוטיוב, ומתחיל לקפוץ, עושה את התוכנית אימונים שלי, את התוכנית אימונים של הדלגית. 20-25 דקות של קפיצות, אתה פחות שם לב לזה, זה מאוד אינטנסיבי, אתה כולך קואורדינציה בטלוויזיה, אתה מתעסק בתוכן, ואתה קופץ, ואתה מזיע, ואתה מתנשף, וזה סופר כיף, כי במכון כושר לדוגמה, כשאתה רץ, או בחוץ, כשאתה רץ, כמובן שמי שאוהב לרוץ בחוץ זה משהו אחר לחלוטין, הפתרון הזה הוא מאוד נוח למי שלא תמיד יש לו זמן, למי שגם כשיש לו זמן הוא יעדיף לעשות את זה בבית, ולמי שקשה לו לעשות אירובי אחרי האימון, כמו לי נגיד, אחרי אימון כוח מאוד קשה לי לסחוב את עצמי גם לאירובי. אז הדלגית זה פתרון מעולה. אז כמו שאמרתי, אפשר לעשות את זה גם מול הטלוויזיה. ואז זה הופך את זה לעוד יותר קליל, ולעוד יותר כמשהו של, טוב, יצא איזה סרטון שאני אוהב, זה משהו שקורה לי הרבה, יצא איזה סרטון שאני אוהב, של איזה MMA או איזה יוצר תוכן שאני אוהב, הסרטון 24 דקות, יופי, זה אומר שאני הולך לסלון, שם את הסרטון בטלוויזיה, וקופץ בדלגית 24 דקות. אז אלה היו כמה סיבות למה אני חושב שדלגית זה האירובי האולטימטיבי. שורף קלוריות ברמה מאוד מאוד גבוהה, הוא עובד על התאומים, שהתאומים זה שריר כמו שאתם יודעים שמאוד קשה לפתח וכולם מנסים לפתח אותו, הוא זול, דלגית עולה 70 שקלים, אפשר לעשות אותו בבית, אפשר לעשות אותו בכל שעה ביום, לא חייב להיות אחרי אימון במכון כושר, לא חייב לצאת לבחוץ כדי לרוץ.
יש לו סקיילביליות מאוד מאוד גבוהה, זאת אומרת שבהתחלה אתם אמנם קופצים באיטיות ואתם לוקחים הרבה הפסקות, אבל עם הזמן התוכנית הזאת היא קצת משתדרגת ואתם מצליחים לקפוץ יותר מהר ואתם מצליחים לקפוץ לאורך יותר זמן ואתם יכולים לבנות לעצמכם אשכרה תוכנית אימונים שהיא סביב קפיצה בדלגית, ואז האירובי הזה לא יהיה כזה משעמם, יכול להיות מול הטלוויזיה, יכול להיות מול הבית, יכול להיות כל הזמן מתחת ליד, כי הדלגית פה במגירה, יכול להיות מאוד מאוד מועיל לסיבולת לב ריאה שלכם, ויותר מזה, הוא גם כיף ברמות. אז, לסיכום הסרטון הזה, כל מי שמחפש איזשהו אירובי שבא לו להיכנס אליו, שהוא טוב בחיטוב, שהוא טוב אפילו במסה, לימים נגיד שאתם לא מתאמנים, כל תקופה בחיים, גם אם אתם לא מתאמנים ובא לכם להתחיל, כמו שאמרתי באחד הסרטונים, הליכות בפארק, או טיפה להכניס את עצמכם לאורח חיים בריא, דלגית יכולה להיות המשהו האולטימטיבי הזה, שתמיד יש לכם במגירה, וכשמתפנה לכם רבע שעה 20 דקות, פעם ביום, פעם ביומיים, קופצים, עושים אחלה של אירובי שבעולם, נהנים ממנו, משדרגים את כל הדברים שאמרתי לפני זה, ולא חייבים לבזבז מלא זמן על ההליכון אחרי האימון. אני מקווה שנתתי לכם איזשהו ערך בסרטון הזה. אם יהיה ביקוש, אני אוכל לשתף בסרטון נוסף איך בדיוק התחלתי לקפוץ בדלגית, מה הייתה התוכנית אימונים שלי, איך השתדרגתי, מה אני עושה עכשיו, ובעצם להסדיר לכם את הנושא הזה של איך מתחילים, לאן מתקדמים, ואיך בונים אימון שלם סביב דלגית, ושורפים אחלה של קלוריות. ביי בינתיים.